אני עדיין מחכה לכתבה על המחיר למשתכן, כן? כתבת השער על הפנסיה, אני אקבל לפני שאני אצא לפנסיה. אני צריכה מישהו על ההום פייג', אתה עובד לי על ההום פייג'? מי מטפל לי בהום פייג'? רולניק, איפה אתה, יחנטריש? טיפלת בריכוזיות? מה קורה עם הריכוזיות? לאן זה? רצית ילד. הגננת יכולה לחכות, התחקיר על החינוך פחות. גש, גש. חברים, ידיים על המקלדת. רק אתם יכולים. טיקטוקים, טיקטוקים, אני רוצה לשמוע טיקטוקים. אפשר לשמוע טיקטוקים? סליחה, מי את? אני? מנויה שלכם. כשמערכת שלמה עובדת רק בשבילך, יש סיכוי שזה יעלה לך לראש. דמרקר, עובדים רק בשבילך. תנערי, שלא תהיה לך ריכוזיות.